אנחנו ממשיכים עם ספיחים מנאומו של הנשיא ריבלין אמש וכל הנוגע לחיכוכים בין הרשות המבצעת, המחוקקת והשופטת. אורח מכובד איתנו פרופסור דניאל פרידמן, שר המשפטים לשעבר. לילה טוב לך. שלום לך, ערב טוב לך ולכל המאזינים. פרופסור פרידמן, כשאתה צופה מהצד בקרב הורדות הידיים בין הדרג המדיני לבין הדרג המשפטי בישראל, איך ההתרשמות שלך? זו שאלה קצת כללית. יש בעיות בכל אחד משני הדרגים, ובאופן כללי אני אומר כך, שבתור ישראלים הצד החזק של הישראלים זה לא ריסון עצמי, וזה משתקף. כן, אבל ברשותך בואו ניגע בעומק של הדברים, כי לפחות על פי הנראות זה נדמה שהדרג המדיני מלין יותר מדי, שבית המשפט הגבוה לצדק שם לו מקלות בגלגלים. אגב, אתה חושב כך כשאתה רואה את פסיקות בגץ נגד החלטות הממשלה למשל? אני לא משתמש בביטוי הזה, אבל אני שותף לאלה שחושבים שבית המשפט או שהמערכת המשפטית חרגה מתחומה ונכנסה יותר מדי לתחומי הרשות המבצעת והרשות המחוקקת. אתה יכול לתת לי דוגמה לאיזושהי החלטה של בגץ שבאמת מעוררת תהייה מבחינתך? אני יודע שיש שורה שלמה של החלטות כאלה. אני חושב למשל שההחלטה על לא לומר ביטול העניין הזה של מס ריבוי דירות או דירה שלישית, כמו שקראו לזה, החזרה לכנסת, לא היה במקום. אני חושב שכשפסלו את החוק הנוגע למסתננים בפעם השלישית, זה גם כן היה מאוד מאוד מרחיק לכת. היו עוד חוקים שנראו לי גם שהם הייתה גם עוד פסיקה שנראתה לי שלא בהתאם ללשון החוקים של הכנסת. כן. ויש עוד דוגמאות. האם הכנסת, הממשלה, יכולה בכלל לחוקק חוק עוקף בגץ, חוק הזה שיוכל להגדיר מה בדיוק הן גבולות התיחום של בית המשפט הגבוה לצדק או בית המשפט העליון? אני לא יודע אם ניתן להגדיר את זה בדיוק, אבל למרבה הצער, היו בעבר כללים שבית המשפט הגביל את עצמו. וזה אחת התכונות שנחשבה חשובה מאוד לשופטים בכלל ולבית משפט, זו התכונה של ריסון עצמי. והתכונה הזאת, פחות או יותר, אינני יודע אם נמוג על החלוטין, כן. אבל בכל אופן צומצמה בצורה מאוד מרחיקת לכת. זהו, פרופסור פרידמן, אני רוצה ברשותך לגעת דווקא בזווית היותר ביקורתית, כי לפחות זה נדמה שהממשלה נלחמת בבית המשפט העליון, אך לצד זה היא מצוירת בחברה כמי שמסיתה נגדו. איך אתה רואה את הדברים כמי שהיה בעברו שר המשפטים? תראה, יש התבטאויות שונות, אבל נגיד ככה, ככל שאני מתייחס לשרת המשפטים, כן. אני חושב שהעמדות שלה לגיטימיות, הביקורת שלה לגיטימית, אבל ישנה בעיה אחרת, והיא הבעיה שהיא חולשת הדרג הפוליטי. הדרג הפוליטי הוא מאוד מאוד חלש. הדרג הפוליטי תלוי בקואליציה, ומדובר בחוקי יסוד, וצריך להשיג הסכמת כל המפלגות. מסתבר שקשה מאוד להשיג אותם. כן, פרופסור דניאל פרידמן, אני רוצה מאוד להודות לך על הרעיון הזה. תודה רבה לך.